הלו? מה הלו? את בזום, את חייבת לשים לב לדברים האלה לאבא. היא צודקת, מלא נאותות בזה. די, אני לא יכולה עם הלחץ הזה. תוותרי, הכי טוב, אין טעם. מי אתן ולמה אני פה? אנחנו המחשבות שלך, וזה היה נראה לי מאוד לא מקצועי שנהיה דמויות רק בראש שלך, אז הודעתי לכולן לעלות בדיוק בשתיים לשיחת זום מולך כדי שתתאפסי. הבנתי. טוב, תראו נוט, אני לא יודעת מה הסיפור, אבל יש לי עומס מטורף בלימודים, ויש לי גם מבחן מתמטיקה, אז אני חייבת... נועה, תתאפסי, את חייבת להביא 100. די נו, אבל אנחנו ממש לא מוכנות. את יודעת מי כן מוכנה? מיה. היא הוציאה 100 בבחינה הקודמת. אז אל תגשי, באמת, בשביל מה להיכנס לזה בכלל? תלמדי משהו קל יותר, מוכר יותר, פחות שוחק, למה להסתבך עכשיו? נוט! אני יודעת מה אני עושה. אני אוכל עכשיו משהו, אני אנוח, אלמד ואגש לבחינה. יהיה בסדר. תקשיבי, אני הכי בעדך, כן? פשוט בואי, את לא בדיוק עשירון עליון בכיתה שלך? סליחה, היא צודקת. אנחנו חייבות ללמוד יותר שעות. שימי שעון ל3 בבוקר, אנחנו קמות ללמוד. הבנתי שרני קם כל בוקר ב3 ללמוד. ומה אם לא נקום מהשעון? בנות! הבנתי את הקטע. ברור שכולכן נמצאות אצלי בראש, אבל אף אחד מכן לא באמת תנהל אותי. אז זה בסדר שאת לחוצה, שאת תובנית, שאת נמנעת ואת משווה, ושאת... את. באמת חשוב לי שכולכן תקבלו קול, אבל זה לא הולך לנהל אותי. אני מסוגלת, אני סומכת על עצמי, ונכון, קשה לי מלא פעמים. גם לאחרות ממש קשה. אז תוותרי. לא, אני לא אוותר. היי, סורי על האיחור, הייתי עסוקה בלהיות תן עוד כמה שנים. מה? תרגע, אני לא באה עם ספוילרים, רק להגיד משהו אחד. התקופה הזאת והלחץ הזה הם אולי חלק מהסיפור, אבל הם לא כל הסיפור. סליחה, מי הזמינה אותה? הגעתי לבד. מישהי פה הייתה צריכה להסתכל קצת יותר רחוק מחמישי הקרוב. אבל אם לא נצליח... אז נלמד מזה ונמשיך. זה אולי לא כיף, אבל גם לא סוף העולם. את לא צריכה להיות מושלמת כדי להתקדם, את צריכה להתמודד. או לא להתמודד, גם אופציה. כן, רק שבמצב הזה באמת לא קורה כלום. נוח, מוכר, רגוע, וגם תקוע. ואת נועה לא באמת רוצה להישאר במקום. את רוצה לגדול, להיות הנועה שאת יודעת שאת יכולה להיות. ובדרך לשם יש גם כמה ימים מאפנים, ויש תקיעות, יש פחד, יש נפילות, יש מבחנים לא וואו, ויש רגעים שבא לך לפרוש בדרמטיות ולגדל עם וואנה. פחות, ברור, אבל לא בגלל שפחדת לנסות. אז מה, פשוט... להמשיך? לא בכוח, תמשיכי חכם, תנשמי רגע, תבקשי עזרה אם צריך, ותזכרי למה נכנסת לזה מלכתחילה. לא הבנתי, אז למה עלינו לזום הזה? זה היה בזבוז זמן מוחלט, יכולנו בזמן הזה ללמוד ולהכין ארוחה לעצמנו. וואו, איזה מתיש זה. נכון, ולפעמים גם מעייף, אבל שווה. בגלל כל הדיבורים האלה, אחרות מצליחות יותר ממך. לא בגלל זה. וגם אם מצליחות יותר כרגע, אז מה? אני לא בתחרות, אני פשוט מנסה לא לוותר על עצמי. אנחנו גמורות, לא יקבלו אותנו לשום מקום. את רוצה להיכשל? את מבינה שזה אירוע גורלי שלא יחזור על עצמו? זה מרגיש גורלי, אני יודעת, אבל החיים לא בנויים מאירוע אחד. הם בנויים מהמון פעמים שבחרת לא לברוח. שמחי על עצמי. מאוד לא פרודוקטיבי. ביי, זזנו. אני מפחדת לנתק. אז אל תנתקי. תוכלי לעלות שוב מחר, אל תדאגי. תגידי, מי זוכה בסוף בגמר של? אין סיכוי. מה קורה? כבר סיימנו. אבל רק התחלנו.